טוב, אנחנו חוזרים, אנחנו בסימן, באבן העזר, סימן י' א', סעיף א'. אז התחלנו את הסעיף הזה, שבוע שעבר, ומדברים פה, אני חשדת על אשת איש, אם היה לה כינו וסירה, אמרנו שכדי לעשור חוץ משתי עדים שראו שאישה עשתה ביה עם זר, שהיא ודאי אסורה לבעלה באופן ודאי, יש עוד אופן שהאישה אסורה באופן מוחלט עד שתשתה את המים אם יש כינוי וסתירה. זאת אומרת שאם הוא אמר לפני שתי עדים אל תסתרי, תסתרי עם, עם הבחור או האיש הזה, ושתי עדים ראו שהיא כן הסתתרת, נסתרה האישה הזה בייחוד בזמן קצר, היא כבר אסורה לבעלה עד שתשתה מאמרים. הואיל ונאסרה על בעלה בשבילו, הרי הוא אסורה על זה שנתייחדה עמו. אז אמרנו גם כלל גדול, שכמו שהיא אסורה לבעל, אסורה לבעלה. זה בכל דבר. כמו היא אסורה לבעל, גם היא אסורה לבועל. אז אם עכשיו, נגיד, אם היה באמת ביה, אם שתי ילדים ראו שאשתו של ראובן עשתה ביה עם שמעון, לא עלינו, אז היא אסורה לעולם גם לרובן בעלה וגם לבועל, אסורה עם שמעון אם היא נתגרשה. למה זה ככה? יש פה מחלוקת הראשונים. אחד אומר, יש פסוק זה גזרת הכתוב, כתוב ונטמאה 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 שלושה פעמים. אחד שעושה לבעלה, שתיים שעושה לבועל, שלוש שעושה לאכול אותה בתחומה עם בת כהן או אשת כהן. אז זה שלוש פעמים כתוב ונטמאה. מפה לומדים ששלושה איסורים חלים. יש עוד פוסקים שאומרים מספרה, שאומרים זה לא ייתכן, לא קטנה, זה מן התורה, אבל זה סברה, שמה? שלא ייתכן שמי שגורם את האיסור, הוא יהיה מותר לחיות עם האישה. מסכן הבעל, הוא איבד את אשתו, והוא ירוויח מזה שהוא יכול לחיות. אין יוצא חוטא נשכר. כן, שלא יהיה חוטא נשכר. טוב, או ככה או ככה, אבל אסורה לבועל. יש נפקא מינה בין שתי הטעמים, נגיד אם הוא אנס את האישה. מישהו שאנס את האישה וזה אשת, והוא אנס את האישה, כן? אשת איש. אז אם הוא אנס את האישה, אם הוא תרד לבעלה, אבל הוא היה במזיד, אז הוא יכול להתחתן איתה אחר כך, כן? בגלל אחר כך זה לא נקרא שהוא אסר אותה לבעלה, אז הוא ימותה לבועל. זה על רגיל, לא לכהן. גם, אבל דווקא מנה יהיה לכהן. לא כהן? לא, לכהן היא אסור. בגלל שהכהן, הוא גרם שהכהן מפסיד, איבד את אשתו. אז גם פה יש את הסברה שהוא לא יכול להתחרף, אפילו אם הוא רק אנס אותה. כן. אבל לא יכול להיות מצב כזה, שבמצב קל אסור, במצב חמור יהיה מותר. כאילו, מצב קל... לא, מה זה קל? מה זה קל? אם זה ברצון זה יותר חמור. זה באותו יותר חמור משה בועל, זה מבחינת הבעל, אני דרך הבועל, סליחה, מבחינת הבועל. מבחינת הבועל, מצב, מבחינתו זה קל, נלך איפי נקרא. לא, אבל זה לא משנה. לא משנה. זה רק אם היא ברצון, הדין זה באישה. האישה היא אסורה לבועל לעולם, ועד אם היא עשתה את זה ברצון. ומה עם הבועל עצמו? הבועל ודאי שהוא אסור, אבל אם הוא אנס אותה. אבל הוא לא גרם שהוא יהיה אסור לבעל. הוא לא גרם תומה. זהו, אוקיי. זה לא שאלה. זה נראה שאלה, זה לא שאלה. בגלל שזה הכל תלוי מה שהוא עשה, לא הכוונת שלו. פה הוא עשה, בזמן שזה ברצון, הוא אסר את האישה לבעלה, הוא גרם שיש תומה על האישה לבעלה. אז התומה הזה גם חל עליו. מה שאין כן, הוא אנס אותה, אולי הוא יותר רשע בבחינת מה שאתה רוצה, הוא יותר אלים, יותר רשע, אז הוא ישלם יותר בגיהינום אולי, אבל זה לא משנה לגבי מה שהוא גרם לאישה, הוא לא גרם לאישה שהיא אסורה לבעלה, חוץ מכהן. מדובר שהוא בעל אותה, אבל אם זה... הוא בעל אותה שהכניס את הזרע בפנים. בסדר, אבל זה לא... שהוא על הבעלה. כן. רק אם הילד הוא ממזר, אם זה יוצא מזה, אבל היא קשרה למעלה. אבל אומרים שהילדים שבאים אחר כך הם קשרים, בגלל שרוב בעילות הולכים אחרי הבעל ולא אחרי הבועל. טוב, אז זה מה, הרי היא אסורה על זה שהתחלה עמו לעולם. אז אומרים אותו דבר בסוטה. אם הוא אמר לפני שתי עדים, אל תסתרי עם ראובן, והיא נסתרה עם ראובן לפני שני עדים, היא אסורה לבעלה, והיום אין בית המקדש, אין כהן, אין לנו את ממרים, אז היא אסורה לעולם, עד שמה שער יבוא, אז הוא צריך לגרש אותה. אז הוא מגרש אותה, והיא לא יכולה להתחתן עם מי שהיה ייחוד איתו, אפילו אם הם לא עשו שום דבר.
נגיד שהם לא עשו שום דבר, הוא יודע שהם לא עשו שום דבר, היא יודעת שלא היה שום דבר בתור הבית, בתור החדר, אבל מכל מקום יש איסור דבר, הייתה להתחתן איתו אפילו אם לא היה שום דבר, בגלל שהתורה גזרה שאם נסתרו הדרך היחידי לברר אם היה משהו זה או עדים או ממרים. לא היה פה עדים, לא היה ממרים, היא אסורה גם לבעלה וגם לבועלה. אבל אם התחתנו, מוצאים אותם. למה דוד המלך לא נגע בפילגשות שלו אחרי שאבשלום פעל אותם? כי אם כן, הוא לא קורא, זה היה אונס. לא, זה לא אונס. הפילגשות לא עשו את זה באונס. טוב, עכשיו, וגם שם זה היה פילגשות, פילגשות אין איסור של התשעית, צריך להגיד שזה דין כבוד מלך. המלך לא רוצה לנגוע בפילגשות שהבן שלו, או אנס אותה, או הלכו איתו. הרי זה אסורה, אז זה בעלה, ואם עבר וניסה השאלה שלך, אם הוא עבר וניסה אותה, אז מוציאים אותה מתחתיו בגט. אפילו אבלי כמה בנים, לא אכפת לנו. אפילו אבלי הרבה בנים, אנחנו אומרים, הם לא יכולים לחיות ביחד. ומוכחים אותם... לא, הם לא ממזרים, אין פה קרט. אז הם לא ממזרים, אבל הילדים שקשרים. אבל צריך לגרש, הוא לא יכול לחיות איתה. בועל, מרי סוטה. So even boil sofek boil or boil vaday, you cannot marry her and you have to divorce. Whoa. And even if they have yeladim, if avim is have yeladim, they have to divorce. And the children are covered. ודאי חללים, לא מדברים על חלל פה כהן, מדברים על מישהו יחד, אם הוא, לא, אם הוא זה ישראל, הם לא חללים, הם קשרים. הילדים קשרים. Oh, a sota. A boy and marry a sota, זה ילדים הם קשרים. רק אם הוא כהן, הילדים חללים. רק היא זונה, אבל היא זונה, בת של זונה, זה לא עושה, אם זה בישראל, זה לא עושה. חלל. She cannot marry a כהן. The daughter can, yes, marry a כהן. How can she marry a כהן? Why not? She's a בת זונה. בת זונה מותר לכהן? Oh, because he was boil. בסדר, אבל זה לא אנו חללים, זה לא איסור, זה לא ממזרים, אבל לא for the kid. הילדים הם קשרים לכהן, בגלל שזה לא ילדים, ילדים שבאים מלאו הם קשרים לכהן, הם לא אסורים לכהן, רק אם זה חלל, רק אם זה ממזר אסור לכהן. רגע, זה ג'ין שילד שבא מאיסור, הבן אסור לכהן. אין כזה דין. הם קשרים לך תחילה לכהן. מאיזה דין אתה רוצה לך? הוא לא חלל, חלל זה רק כהן. הם לא כהנים. אם הבועל הוא כהן, אתה צודק. אם הבועל הוא כהן, אתה צודק. אבל אם הבועל הוא ישראל, אז הילדים לא חללים ולא ממזרים וקשרים לכהן. אוקיי, אם יש יבמה, כן? יבמה זה משהו אחר. לא, האיש לקטן עם היבמה, זה לא יבמה. לא, יבמה זה משהו אחר. יבמה, קידושים לא תופסים בה, זה ספק ממזר. יש אומרים שזה ממזר וזה, זה משהו אחר. אבל כל... לא ממזר בסוף. סופק, אז זה כן יש בעיה להתחתן עם כהן. אבל אם זה לאו, כמו מחזיר גרושתו, אחר שמגרש את אשתו, התחתה עם מישהו אחר, עוד פעם מתגרשת, והוא מתחתן איתה, זה לאו דורייסה. אז הילדים הם קשרים לכהן. הם לא ממזרים, הם רק באים מביאת איסור. כן, זה מעניין. הבת היא קשרה לך תחילה לכהן. מי שעשו לכהן זה רק חללה או זונה. אין דין שלישית. או חללה או ממזר, אבל ממזר כולם עשו לכולם אלמו. או גיורס, אבל לא מי שלא... לא, אבל זונה, בגלל שהיא לא באה... הבת לא זונה, אמא שלא זונה. Okay, that's it. Who is like is that Mahmoud Hassan's mom? When is she also to marry a Cohen when she's being born? It's only being a halala. Halala. That's what they came. Oh, okay. Oh, two girls, let's have two girls. Okay, fine. Okay. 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 הבועל שהתחתן אחרי הגירושים של הבעל ויש ילדים, אז אומרים שהם צריכים להתגרש, אבל הילדים קשה לכהן. כן, טוב, הם ישראלים, כן, אבל אם הבועל הוא כהן, אתה צועק, אם הבועל הוא כהן, ודאי הילדים חללים. טוב,
מוצאים אותו מתחת בגד, אפילו היו לה כמה בנים ממנו, מפי השמוע, למדו, כשם שהיא אסורה לבעל, אסורה לבועל, למדנו שהיא אסורה לא רק לבעל, בסוטה, אלא גם לבועל. והוא עדים, אם נאסרה בשבילה לבעלה, אסורה. אסורה לו. כן, זה הרמה בא להוסיף את ה... גם האישה אסורה. זאת אומרת, הלבדו הייתה לא רק חל על הבעל, גם חל על האישה. אבל אם לא קדם כינוי ובאו עליה עדים שנסתרה, אם לא היה כינוי, רק היה איחוד, סתירה, כן? עם איש זה, ובא ומצא דבר מכוער. הם באו ומצאו דבר מאוד כגון שנכנסו אחריו ומציע עומדת מעל המיטה. לא כל כך יפה? אתה נכנס באיזה חדר, אתה רואה אישה על המיטה ואיש זר על ידה. מה היא עושה על המיטה? והיא לובשת המכנסיים, והיא לא כל כך, אם לא עם השמלה הפרומקאית, היא במכנסיים, זאת אומרת בתחתונים. או חיגרת עזרה, או יש לה כל מיני חיגרת עזרה, זה כמו גם תחתונים. או שמצאו רוק למעלה מהקילה, לא עלינו, מצאו איזה סימני ביה. הקילה זה היה כמו היום נגד מוסטיקו, אתה יודע, היו על המיטה כל מיני אוהל כזה. או שראו מקום הנעליים אפורים, גם הנעליים הם צריכים להיות, הם רואים שהיה פה בלגן. או שהיו יוצאים ממקום אפל, או ששתיהם היו באפל, הם היו שתיהם בחושך. כן, או מעלים זה את זה מן הבור, או שהם עולים מבור, וכיוצא בו, או שראו מנשק על פי חלוקה. זאת אומרת, הם נשקו אחד לשני, אבל לא ערומים. אם הם ערומים, יש חזקה שיש ביה. אם רואים שתי גוף ערום אחד על השני, אומרים שיש ביה. לא אומרים, לא צריך לראות את כל הפרטים, כן? אומרים שיש חזקה ביה. אבל אם הם היו מנשקים אחד לשני וגם היו חבוקים אחד לשני עם סמילה, עם סמלה, זאת אומרת עם חלוקה, אז כל זה לא עושה, או נראה עם בגדים כיפה, כן, או שראו מנשקים זה את זה, או שנכנסו זה אחר זה והגיפו הדלתות, זאת אומרת הם סגרו את הדלתות ונשארו הרבה זמן ביחד, וכיוצא בדברים אלו, כן. או, אז עכשיו לפי ההלכה הוא לא חייב להוציא אותה, בגלל שאין ראיה פה שהיא עשתה ביה, כן? להשתפק ביה אמרנו שם, לא בדיוק סופק, סופק זה היה בכינוי וסתירה. אם לא היה כינוי וסתירה, רק היה סתירה, רק היה כל הנראה, אז אולי היא עושה, יש לא עלינו נשים שעושים שטויות עד גבול מסוים. הם אומרים, אני רוצה קצה, אבל היא לא רוצה להיות זונה, לא רוצה במזירים, לא רוצה, אז היא עושה שטויות עד גבול מסוים. אז זה לא עושה לבעלה, זה ברח, זה ודאי אסור לגמרי, זה לאו דורא איתה חמור מאוד, אבל זה לא עושה אותה לבעלה. ואין פה ראיה שעשתה פה ביה אמיתית. אז פה הוא לא חייב לגרש אותה, אבל בוא נגיד שהבעל יש לו קצת כבוד עצמו, והוא מגרש אותה. לא רוצה אישה כזה. אני לא רוצה אישה שמנשק אחרים. לא רוצה אישה שהולכת באפל, במקום אפל, עם אורך, אני לא רוצה אישה וכו' וכו' שהולכת, שוכנת על המיטה עם מיש, אז הוא מגרש אותה, כן? ואם הוציא בעלה בדבר מכוח כזה, הרי זה לא תנסה לנטען. עכשיו, האיש גרש אותה, והיא הלכה להתחתן עם האיש הזה. פה מה אנחנו עושים? מי דור הייתה? מותר? מותר? אבל מי דיר הבן? פה יש אותו ספרה אולי? למה הוא גירש אותה בגלל האיש הזה? ועכשיו הוא זוכה בה? אז יש לנו אותו בעיה? אבל בגלל לא הוא גירש אותה, אז מי דיר הבן? נראה עוד מעט את ההלכה. אז מי דיר הבן עשו? אז תלוי, פה זה מסובך. פה זה מסובך. אז לך תחילה לא תנסה לניתם, ואם עבר וניסה והיו לה בנים, ממנה לא תצא. אז זה קרה לך. שאסור לו להתחתן. ואם הוא מתחתן איתם, מוצאים אותו. מוכחים אותו לגרש. מכות. עד המוות. אם הוא לא רוצה. בדיר הבנם, בזמן שהם מוכחים מישהו, זה מותר עד המוות. מכות, מכות, מכות. וגם מכות טוב תיתן לו האיש הזה. אלא מה? שאם יש לו ילדים, אז לא מוצאים אותם. פתאום לא מוצאים אותם. למה? בגלל ילדים. רחמנות על ילדים, בגלל שמדאורייתא הם מותרת לו. אין פה איסור דאורייתא. זה רק חומרא דרבנן כדי שלא יזכה בה. אם כבר היו ילדים, אז אומרים, נו, תשאיר את הזיווג הזה. הם
אם היה דבר, אז הם בשמיים הם, השם יטפל בהם, ואם לא היה שום דבר, אז הם רק עשו יסוד הרבונו, אז מותר. כן? אבל במה דורים? כשרננו העיר עליה ועל הניתן יום מחצה. אז כל זה זה רק אם היה פה קול שכולם אומרים שיש משהו לא בסדר. כן? ומתן יש קול שהיא עשתה זנות איתו לפחות יום וחצי או יותר, ואמרו לו פלוני זינה עם פלוני ולא פסק הכל, והוא שואלו לה או לא אויבים שמעבירים את הכל. אבל אם לא היה שם רינה לדבר זה בעיר, או שפסק הכל שלא מחמת עירה, אם ניסה לניתן לא תצא אפילו אין לבנים, אפילו הביד אחד שזינתה אמו לא תצא. פה זה קצת מסובך, בוא נעשה סדר. כל מה אני עושה סדר, כאן נעשה שאלה. כל מה שדיברנו שהוא צורר להוציא אותה, אפילו אם כבר אסור להתחתן איתה ולא מוציא אותה אפילו אין לבנים, כן? זה כל זמן שיש קול, שיש קול בעיר, ושהקול לא פסקה, ושהקול ממשיכה יותר מיום וחצי. אז פה יש הדינים אלו שהוא צריך לגרש אותה אם הוא התחתן איתה ואין לה בנים, ואין להם בנים, כן? אם יש להם בנים, אמרנו מדייבד, הוא לא חייב לגרש אותה, כן? אבל אם אין קול, אין קול, לא, אף אחד לא מדבר, וגם לא מרננים, וגם אין להם אויבים. יש אנשים רעים, אפילו אם הם לא, גם לא בסדר, יש פה רק רשעים בסיפור, אבל יש עוד צונים שהם אומרים לכולם, רוצים שיהיה קול, רוצים שיש בושה במשפחה הזאת, רשעים, והם עוברים, הם מעבירים את הקול שהיו פה. אז פה זה גם לא קול, זה שום דבר. אז במקרים האלו הם אפילו אין להם, אסור להתחתן לך תחילה, אבל אם אין להם ילדים, הוא לא חייב לגרש אותה. אפילו אין להם ילדים, הוא לא חייב לגרש אותה. אבל היו עדים, לא? לא. ואפילו אם יש עד אחד שאומר שהיא ראה אותה שזינתה ממש, הוא לא חייב להוציא אותה. עד אחד יש לו נורא. גם כן בלי ילדים. גם כן בלי ילדים, אם אין קול. את העד הזה אפילו מלכים אותו עם הבעיה. כן, כן, כן. אבל מה זה קול? איך יכול לסמוך על קול? קול זה לשון הרע תכלס. אתה צודק, אבל אם יש עובדה של קול, יש נפקא מינה על פי הלכה מוצא לגרש אותה. לא רוצים שיש קול בישראל, לא רוצים שאנשים ידברו. אתם לא עשיתם כדין, תתגרשו. אם הם לא עשו כדין, שום דבר קול, אבל הם לא עשו כדין. אז בוא נחזור, אני אשאל שאלה. That means that somebody could just want to start off, he wants to get the couple to the divorce, and they could start saying that they had it when she was married to so-and-so. Yeah. It could destroy it. Mama? No, הכל זה שום דבר אם יש קידושים כהלכתה. הוא אומר, זה למה ש... כן, כן, זה שום דבר. הכל הוא רק יש לו השפעה אם בלכתחילה היה אסור להתחתן. נכון, רק אם... Because they was not supposed to get married. No, but let's say a couple get divorced, and then she marries someone else, and the first husband is jealous. So you could get a number of people to say that... That is nothing. Because you need two edim that saw davar mechuar first. זה כל, אבל השפעה when you have two edim, בזמן שיש שתי edim שראו דבר מחוה. אם לא זה שום דבר, כל זה שום דבר. אז בוא נעזור, אני שואל שאלה ונראה. אם היו קינו וסתירה, והיא התחתנה, הוא גירש אותה, היא התחתנה, ומה הדין אם יש ילדים, מה הדין אם אין ילדים? מה אתם אומרים? אין הבדל. אין הבדל שמה? צריך לגרש. יפה. אין הבדל. כינוי, אחרי כינוי צריך לגרש אפילו 1,000 ילדים, זה לא מועיל. כינוי, when he said in front two עדים, הוא אמר לפני שני, אל תסתרי עם רובן. היום לא עושים את זה. מי שמתחתן עוד מעט, היום הרבנים אומרים לא לעשות כינוי. בגלל זה עושה בעיות. Problems. אתה אומר לאשתר, אני לא רוצה שתדבר איתו, אני רוצה שתשחד עם רובן. אבל אם הוא אמר... והיא עשתה את זה, לפני שתי ידיעה, עכשיו היא עשורה לעולם. אז היא אמרה, אבל אומרים, אל תעשה את זה, אתה נכנס בבעיות. לפעמים האישה הקשרה, נכנס לו הוא השטות, הוא הכינה בראש, והוא גורא, עכשיו, אם היה בית המקדש, אז תעשה. אפילו רב חבי עקיבא אומר שזה רוח קדושה נכנס בו. הוא רוצה לתאר את אשתו, הוא רוצה להחיק אותה מהעבירה, זה טוב מאוד. אבל היום שאין בית המקדש, למה להיכנס בבעיות? עכשיו הוא יכול לעשות את אשתו לעולם ועד. לעצמו. זאת אומרת, עד השם אשר יבוא. כן? אז אל תעשה.
אז אם היה קינו בסירה, שום דבר לא מועיל, היא אסורה, יש לה דין מדורייסה של תומה, היא אסורה, היא סופק תומה, סופק סוטה מדורייסה, יש פה דין סויטוב, היא אסורה לעולם לבעלה, אז שום דבר לא עושה, וגם לבועל. אז אם מתחתנת עם הבועל, הבועל צריך לגרש אותה, אפילו אם יש להם 10 ילדים וזה צדיקים, ועכשיו יקימו בית תפארת לישראל, אומרים אדוני, אתה צריך לגרש במכות עד שתגרש. זה פשוט. עכשיו אם היה בוס, אם יש עדים, ודאי, גם בכינות, גם בסתירה. עכשיו מה קורה אם יהיה, בניסי, מה קורה אם יש רק עדי קיור? עדים ראו כל מיני דברים, מנשק, רואים אותה בדיסקוטק, מנשק אנשים, רואים אותה שהיא נכנסת בחושר, רואים כל מיני שטויות, אבל לא ראו אותה שעשתה זנות, אבל רואים אותה שעשתה שטויות. מנשק, במיטה, איחוד, כל מיני בעיות. אז פה, לפי הדין, הוא לא חייב לגרש אותה. אם הוא מגרש אותה, אז מותר להתחתן עם הבועל? אסור לכתחילה, ולא משנה, ואם אין קול. לא היה שום קול, מותר להתחתן? לא, לא, לפני הילדים, לכתחילה. אם אין קול, אין קול. אסור. אם אין קול, אסור, לכתחילה. כל ההבדל זה בדיעבד. הכל ההבדל זה בדיעבד. אם הוא התחתן, הוא עבר, אז פה תלוי. אם יש לו ילדים וקול, מה עושים? ילדים וקול. לא, לא, לא מוצאים. לא מגרשים, יפה. אין ילדים בכל מגרשים. אין ילדים בכל מגרשים. אין ילדים ואין כל לא מוצאים. לא מוצאים. אין לא מוצאים. אין ילדים ואין כל לא מוצאים בדיוק. אין ילדים ויש כל, אבל יש שונים שמעבירים את הכל. לא מוצאים, לא מגרשים. אוקיי, זהו, יש לנו את ההלכה. כן, זה כלום? בוא נראה את הרמו. ויש אומרים, אם היה וכאן כל ממש כדי שיתבהר אם עדי קיור, מוצאים אותה אפילו מבעלה. זה כבר המחבר לא פוסק, זה אשכנזים. עכשיו מה קורה עם הבעלה? יש שתי עדים קיור ויש קול. אז פה אומר הרמ"א שהראשי זה פשיטת ראשי, אומר שפה צריך להוציא אותה מבעלה, וזה נפקא מינה גדולה מאוד היום עם החילוניות שהולכים כל מיני שטויות וזה. אז לפי הספרדים, לפי המרבר, לא מגרשים. Same case. She was with a guy, she made a shake. She was a room, she was with no clothes in a room with him, but nobody saw the beer, so no, and he is a caller, so not just that. יש שתי עדים, יש שתי עדים, יש שתי עדים שראו את הקיור, כן? ויש גם קול, כולם אומרים מפחוצה, כולם אומרים מפחוצה. אז לפי המחבר, הוא לא חייב לגרש אותה. הוא לא חייב לגרש אותה. Because you have no proof that she did that. כן. אישה כשרה זה חייבת להיות יהדות ותורה ומצוות ושומרת הכל? זה אישה כשרה? או שאישה כשרה ישראלית? אישה כשרה ישראלית לגבי זה, ישראלית שלא מסתבכת עם עוד אנשים. אם זה יהדות זה... לא, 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 לא חייב להיות יהדות, חייב להיות שהיא לא רוקדת. אבל זה בעיה היום, היום זה מקובל לרקוד, זה מקובל גם לנשק. אבל נשיקות של אין מסתמה היום זה לא צריך להיות נשיקות של חיבוד של זנות. כן, אבל זה לא אומר צריך להיות נשיקה של זנות. רגע, בוא נראה את הרמו. אותה ואפילו מבעלה, ואם אין לו בנים ממנה, אבל באחד מהם אין מוצאים מן הבעל, אלא אם כן הוציא בעלה וכנסה הנחשד, מוצאים באחד מהם מן הנחשד, אם אין לה בנים ממנה. אז קודם כל אומר להוציא אותה אם אין לה בנים, אבל צריך שתיהם, צריך גם עדי קיור וגם קול, אבל באחד מהם ודאי לא מוצאים. אם יש רק עדי קיור, עדי קיור, שתי עדים שראו את השטויות. אבל אם יש רק קול, זה ודאי שטוי נבח, כמו שאמרתם. אם יש רק שתי עדים
על קיור זה כן משהו, אבל לא חייב לגרש אפילו לאשכנזים, אבל, וגם אם אין לבעיה, אז יוצא חומרה לאשכנזים במצב שיש שלוש שניים. אחד, שתי עדים ראו את הקיור. שתיים, יש קול חזק, בלי סונים, כן? כולם אומרים שהיא פרוצה. שלוש, אין להם ילדים. במצב כזה, הבית דין אשכנזי צריך לפסוק לגרש. ומה ההבדל בין ספרדים לארץ? ספרדים לא מגרשים את הבעל אף פעם, רק אם יש עדי זנות, ממש. אבל למה לא? זה ספק. למה לא? זה ספק דורייתא. זה לא ספק. למה? בגלל יש כאן... יש הרבה אנשים שלא עושים זנות, עושים שטויות ולא זנות. זה לא ספק. אבל זה כן ספק? כן. זה המחלוקת. אבל אמרנו שאם לא קיינו אותה, הוא עשה... זה בדיוק מה שאתה אומר. הראשי סובר שבכזה מצב זה כן סופק. מה, אישה הולכת בחצי ערומה בחדר אפל? זה סופק? אין לה בירובוס להריות. אז למה לספרדים... אישה אשכנזי רוצה שלא להתגרש מבעלה, עושה את הדברים האלה. ואז חייבים לגרש אותה, אם הוא לא רוצה לגרש. היא מכריחה את בעלה לגרש אותה. יפה, הוא שואל טוב. Yes, a good question. Okay, but she's very prudent to do that. He said, a woman that wants divorce to her husband, and the husband don't want to give the get. So what she's doing? She's doing stuff like that. She's Ashkenazit, and she's forcing the marriage to divorce her. Okay. Well, first of all, אז אומרים ש... אישה לא תעשה. לא, אישה שידו... אבל אין לי ילדים, אומרים שאין לי ילדים. כן, בסדר, מה, אישה לא עושה, השם ישמור. אוקיי, זה אני לא יודע שאישה עושה כזה. אם היא נסתרת ועושה דברים כאלה, אז גם ככה. היא כבר לא רוצה את בעלה, היא עצבנית עליו, משום איזה סיבה. אוקיי, שאלה טובה. עכשיו, חנה רוצה להגיד? That's what Hannah wants to do. She wanted to... No, she wanted to kinu v'sira. She wanted to drink the water. It's a false HaKadosh Baruch Hu. Same type of thing. אפשר, כל הזמן אפשר לעשות קונסים. כן, אבל זה לא אומר שיש השם גם, יש שופט בעולם. זה גם אסור לעשות את זה. אבל למה היא עושה את זה? בגלל שהיא רבה איתו, היא לא רוצה אותו. רוב האנשים לא עושים את זה בגלל שהם רוצים לגרש. הם רוצים לעשות שטויות. כן. אבל אמרנו בספרדים שאם עושים קינוי וסתירה, חייבים לגרש אותם. אבל אמרת עכשיו לפני דקה, שעד שאין עדים, שיש עדים שרואים את הזנות, זה לגבי קיור, זה בלי קינוי וסתירה. אבל למה אתה לא מחלק שקינוי וסתירה זה פחות... חזק מלראות זנות, ובקינוי וסתירה אתה חייב לגרש. לא, אבל שאמרנו, יש שתי אופנים לאסור את אישה, או קינוי וסתירה או עדי זנות ממש. קיור זה לא אוסר לבעלה, וגם אין חיוב עם שתי עדים קיור, אפילו בכל זה לא מספיק לגרש, לחייב את הבעל לגרש אותה. גוד, אין הוציא מהבעל אלא אם כן הוציאו מבעלה. אוקיי, זה אמרנו ש כן ש... אבל הנחשד מספיק שיש עדי קיור כדי לאסור לו להתחתן, ולא מוצאים אותו רק אם יש קול, כמו שאמרנו לפני זה. טוב, סעיף ב', מי שהוציאה בעלה בעדי דבר מכועה וניסד לאחר וגרשה, הרי זה אסורה להינשא לניתן מפני שהציעה מתחת בעלה בגללו, וניסד לא תצא אפילו אין לה בנים. כל... אוקיי, אז זה משהו מוזר פה, הוא חוזר על מה שאמרנו. פה מדובר שמי שהוציאה בעלה בידי דבר מכועה. אותו דבר, שתי עדים ראו כל מיני שטויות, נשיקה או דברים כאלו. והוא גירש אותה בגלל זה. מה זה מי שהוציאה בעלה? בעלה הוציאה, בעלה הוציאה. מי ש... מי האישה שהוציאה, מי הוציאה אותה? בעלה, כן? הבעל הוציאה אותה, כן? בידי... דבר מכועה, בעדין דבר מכועה, והיא ניסית לאחר, והיא התחתן עם מישהו אחר, מישהו אחר שהוא לא נחשד, כן? מישהו אחר. פלוני. קשיר. כן, וגחשה, וגם הנישה הזה גחשה אותה, אבל לא בגלל זה. היא גם עושה שטויות והיא גם צועקת כל הזמן, אז הוא גירש אותה. הרי זה אסורה להינשא לניתן, היא אסורה להתחתן לניתן, לראשון. היא לא יכולה להגיד עכשיו שהיה עוד סיפור, עוד גירושים, אני פטור מהקידושים הראשונים, לא. מפני שהיא עצתה מתחת את בעלה, בגללו, מה שאמרנו, בגלל... ולך התחילה. אני מסכן. אלו? Oui, est-ce que je suis en plein chiot? Est-ce que vous pouvez m'appeler dans 5 minutes, c'est possible? Dans 5 minutes, merci beaucoup. טוב, זה אסור להינשא להינתן מפני שהיא הציעה מתחת בעלה, בגללו. ואם ניסית לא תצא, אף על פי שאין לה בנים. אבל פה לא תתאפילו של בנים.
כל אישה שבא שתי עדים וידעו שזינתה עם זה כשהייתה תחת בעלה הראשון, הרי זה תצא מזה אף על פי שיש לה ממנו כמה בנים. זה ודאי, זה אמרנו, אם יש שתי עדים זה לפחות יותר מכינוי וסירה. אם יש שתי עדים שראו שהיא עשתה ביה, אז פה זה אוסר אותה לגמרי. זה הכי חמור שיכול להיות. זה הכי חמור. כן, כן, כן. אסור לבעל, אפילו אם יש לי כמה בנים צריך לגרש. כל מקום שאמרו תצא, תצא בלי כתובה. כל מקום שאמרנו תצא, בגלל העבירות שהיא עשתה, היא תצא בלי כתובה. היא לא מקבלת שום גרוש. אחת שיש לה חזקה, ששלוש פעמים גירשו אותה בגלל הדבר הזה, מותר להתחתן עם אישה כזאת? יש רמה שאומר שלא. ספרדים כן. שמה שאסור להתחתן עם אישה כזאת? לא, הגמרא אומרת, יכול להיות שהיא רע עם א' וטוב עם ב'. אבל שלוש פעמים זה כבר חזקה. אוקיי, אז לא עושים חזקה לאסור אותה. אבל הרמה אומר מה שאתה אומר. הרמה אומר שמי שגירשה אפילו שתי פעמים, אפילו בלי, לא בגלל הדבר הזה, סתם. היא גרשה שתי פעמים, לא טוב להתחתן איתה פעם שלישית. אבל המחבר לא אומר כך. רק בקטלנית, אם שתיים בעלים מתו, למדנו את העניין. אבל יש אבא מינה. כן, יש אבא מינה, וגם הרמה כתוב, יש אומרים. כן? לפי המחבר זה טעם לפגם. כן, אתה לא... אבל יש הבדל בין הנהגה בחיים והלכות. אתה לא בונה הלכות סתם. ודאי שאחד תשאל אותו, הוא יגיד לך, אל תתחתן איתה, אתה משוגע? אבל לפי הלכה, אם באמת אתה מתעקש להתחתן איתה, אתה עושים את החופה. איזה חבר, למה אתה לא? הוא אומר, אני יודע שהיא אוהבת אותי ואיתי, זה בסדר. היא כל הזמן בגדה בבעלה בגלל שהיא לא מצאה את האיש הנכון. אני האיש הנכון שלה, ומי היום תהיה צדיקה גדולה. איך הוא שתאום אדוורד? הוא אומר שהמלך של אנגליה הוא התחתן עם גרושה שזה אסור לפי החוק, הוא לא יכול להיות מלך עם גרושה. לא, קמיליה זה מישהו אחר. קמיליה? והוא הפסיד את המלוכה כדי להתחתן איתה. משוגע גמור. הוא היה גרמני, הוא היה גם קרוב לנאצים, אני שמע. מחשמו. האדוארד הזה. כל המלכות באנגליה באה מגרמניה, אתם יודעים? המקור זה לא מגרמניה, הם כולם ממלק. טוב. והיא טוענת שהיא מדוד המלך, הם טוענים. כן, כן, זה המלק. מה אתה חושב? מה זה המלק? המלק אומר שהוא הישחה להביטי, זה המלק. המלאק בא מאסף, ואסף גנבו לו את הברכות, ועכשיו הם אומרים, אנחנו עושים את הברכות בחזרה. ככה רש"י כותב, כל הזמן שהיהודים לא עושים את המצוות, אז הנוצרים קמים את הראש ואומרים, אנחנו הישראל האמיתי. אתה רואה? אתה גנבת לנו ברכות בגלל שאנחנו לא היינו בסדר, אבל היום אתם לא בסדר, אז נחזור לירושה האמיתית. אני לא אומר שאתה בסדר. ככה הם אומרים. עכשיו דלת, יש אומרים שאם באו עדים שאשת איש זינתה צריכה דרישה וחקירה. כן, אתם יודעים שהרבנים שרבנן ביטלו, יש דין מהתורה משפט אחד ילחם שצריך דרישה וחקירה. מי יודע את השבע דרישות וחקירות? אחד יודע? באיזה יום, בשמיטה קודם כל זה מתחיל. אוקיי, שבע, שמיטה, איזה שמיטה היה? איזה שנה היה? איזה חודש היה? איזה יום היה? איזה שבוע, איזה יום בשבוע? שמיטה, איזה שמיטה? שבע שנים? שנה של שמיטה. לא, איזה שמיטה, לא שנה של שמיטה. איזה שמיטה? אנחנו היום בשמיטה, אתה מחלק. אני יודע מה, 80 נגיד. 85? נגיד. אתה צריך להגיד איזה שמיטה אנחנו, איזה שנה בתור השמיטה, איזה חודש בתור השנה, איזה שבוע בתור החודש, איזה יום בתור השבוע, איזה שעה ואיזה מקום. זה השבע דרישות וחקירות, שאם הם סותרים אחד לשני זה מבטל לגמרי את העדות. חוץ מדרישה וחקירה צריך לעשות בדיקות, שזה לא מעכב את הבדיקה, זה לא מבטל את העדות. למשל, אתה צריך לשאול, כן, איזה זוודר היה לו, אדום או שחור? אחד אומר אדום, אחד אומר שחור, זה לא מבטל. אבל יש עוד עניין בדרישה וחקירה, שזה עצם הדבר. אם הוא הרג מישהו, עם מה הוא הרג אותו? עם סעיף, עם רובה, אם הוא הלווה לו משהו, מה הוא הלווה לו? שמן? מה הוא השיל לו? שמן או יין? זה גם נקרא דרישה וחקירה. אם אחד אומר שמן והשני אומר יין, זה סותר את העדות, וכבר נסתרה את העדות ואין עדות, כן? אבל רבנן ביטלו את דרישה וחקירה בכל דיני ממונות.
למה? בגלל שאם לא, אף אחד לא ייתן כסף. שלא תנהל דלת לבני לווים, אנשים יגידו, מה, אני אתן כסף, עדיין יבלבלו, ואני אפסיד כל הכסף שלי. גם יש אומרים שהם נגלה שנבלו דלת, שהם רצו לנעול דלת לפני בני אבלה. אנשים חכמים, הם אומרים, רשאים אבל חכמים, אומרים, אני אלווה 100 פעמים. בתור פעמים, לפי הסטטיסטיקה, יהיה נגיד 5-6 הקשות. אז זה 6%, 6% זה טוב מאוד, וגם אני לא משקיע שום דבר. 6% של 0 השקעה זה טוב מאוד. הוא אומר, הכחשה שהם לא, הם לא יזכרו בדיוק אותו יום. אחד יגיד יום חמישה, שני יום שלישי. לא, אני לא חייב לשלם. אז מה אנשים יעשו? הם יעלביאו המון כסף. אתה אלף, תן לי אלף, אתה אלף, אתה אלף, אתה אלף. בתור ה-20 הלוואות, 2 יקחשו כבר שני, הרווחתי $2,000, זה 10%, זה טוב מאוד. אז כדי שלא יהיה כזה ביזנס רע, אבל אנחנו יותר חכמים ממך בני אבא, אנחנו מבטלים מהיום לגמרי את דיני דרישה וחקיה. עכשיו, לגבי איסור, לגבי חייב מיטה או מכות, ודאי לא ביטלו. אי אפשר לתת להרוג מישהו בלי דרישה וחקירה, אי אפשר לתת מכות למישהו בלי דרישה וחקירה. לגבי איסור, מה? פה זה איסור? זה מחלוקת. אז פה המחבר אומר, יש אומרים, לא יודע מה, איך, יש אומרים מסתם מה הוא פסק ככה, שצריך דרישה וחקירה כדי לה, זה לא מספיק שתי עדים שאומרים, אני ראיתי זנות. רגע אדוני, ראית, אדוני העדים, ראיתם אותם באיזה שפיטה היה, באיזה שנה היה, באיזה חודש היה, באיזה שבוע היה, באיזה יום היה, באיזה מקום היה, ואיך? למשל היום. אתה בטוח שזה הוא מי? אז היום צריך לעשות דרישה וחקירה, בגלל לא, זה משהו כבד. לעשות אישה לאיש, זה משהו כבד. סותרים פה בניין ישראל, סותרים פה משפחות ישראל, זה דין נפשות. כן, למשל היום, אף אחד לא יודע עם איזה שמיטה. אז לא, יודעים, הוא אומר לך בתור השם השנים, או לפני שם השנים, זה מספיק. הוא רוצה להגיד את המספר. הוא לא יודע באיזה מעגל של שם. אז זה יפתח לו אחשנה. אז לא יודע, השנה, מתי זה היה? לפני שנה, לפני שנתיים, אני רוצה לדעת. ואומר הרמו, ואין לקבל עדות שלא בפניה ושלא בפני בעלים. זה גם למדנו בחושן משפט, שאתה לא יכול לקבל עדות אם זה לא לפני הבעלי דינים. אין קבלת עדות אם זה לא לפני בעלי דינים. בגלל למה? מי אומר ספור? למה אסור לקבל עדות לא לפני בעלי דינים? בממון, או לא, בגלל שהוא מתבייש, העדים נשקר לפני בעל דינו. הוא יודע, הוא רוצה להגיד, חלק מקשרות העדות זה לומר את זה לפני הבעל דין. אתה לא יכול להגיד עדות... אני יכול להפחיד אותו, יעשה לו ככה אחר כך. לא, יש פה... זה מה שהם עושים בפריז, עם מחשבם. הרגו בחור יהודי נקרא אלימי. הוא מסכן, הוא נהרג חלימי. עכשיו יש בית דין נגד המחשבם, כל הערבים האלו, המוסלמים, השחורים, שהרגו באכזריות רב את האיש הזה. ובפריז יש בית דין, אבל בית דין לוקחים אותו מהאוכלוסייה. זה נקרא ג'ורי. והם מקבלים... כל יום מברקים או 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 או, או באינטרנט תיזהרו, אם אתם מאשים אותו, אנחנו יש לנו התמונה שלכם, הכתובת שלכם, נהרגו אתכם והילדים שלכם. כל מיני מוסלמים עושים את זה. זה הבעיה. טוב, היי, הניתן משפחו, רגע, אנחנו לא, לא, זה נגמר מחר. כן, כן, זה נלחם מחר. ה' ו' ז' ח' נעשה מחר. עכשיו, מחר יש שיעור, אין שיעור. מה אתם אומרים? אתם באים מחר? למה לא? היית צריך להגיד על השיעור. לא, אז אני בא, אני אבוא. אז יש שיעור. דרך אגב. לא, אתם לא הולכים למירון? תיקח מספר טלפון של השקפים של המשטרה פה. שים יואי. הלו. מהרב יוסף, מהרב יוסף. וואי.